<אז>, אז ממני ביקשו לדבר על תסמולת כללית <קדיב> חדה ללא רמות סטי בריאי הקווים המנחים האירופאים, אני אנסה להתמקד רק בזה, אני קצת אדבר איתכם גם על דברים שהם קצת מעבר ועל המחקרים היותר חדשים, אבל ביקשו ממני בעיקר את הקווים המנחים האירופאים שהם יחסית ישנים, מ-2019 יש מ-2015, אני אראה לכם אותם, אני אראה לכם גם את הטבלאות ואני אדבר גם קצת על טיפול תרופתי, אני יודע שיש לכם הרצאה עוד יומיים של, עוד יום יומיים על אה, טיפול תרופתי אז אני לא אכנס ממש לכל הדברים שם אבל ניכנס לדברים החשובים יותר אוקיי אז נתחיל תראו יש לנו קבוצה בפייסבוק שנקראת קבוצת חובבי רפואה יש שם הרבה שאלות דברים מאמרים רלוונטיים תירשמו לשם זה לגבי זה טוב עכשיו תראו אני, אני עושה אישור קו לכולם תשאלו פה את השאלות כי באמת זה הזמן האחרון שלכם לשאול את השאלות שאתם רוצים אחרי זה אתם כבר הופכים להיות קרדיולוגים מומחים יהיה לכם פחות נעים לשאול שאלות בסיסיות ואתם יותר תצטרכו לקרוא בספר אז ת, תשאלו מה שאתם רוצים עכשיו, הנה יקר רגילתא מהאחר בוא תשב, אז ככה יש בגדול חלוקה לאקיוט קורונרי סינדרום ולכרוני קורונרי דיזיז, פעם זה היה כרוני דיזיז, היום ההגדרות החדשות זה כרוני קורונרי דיזיז ועקיוט קורונרי סינדרום, בסדר? כרוני קורונרי סינדרום בדיוק, כרוני קורונרי סינדרום ו קורונרי סינדרום זה השינוי החדש שחל ב ובדיוק, וזה זה זה. עכשיו אני אדבר על ה לא על הכרוניק עכשיו תראו נתחיל באנטומיה הבסיסית של הלב יש בלב שלושה עורקים שבהם אנחנו מטפלים זה גורם התמותה מספר אחד בעולם המערבי במדינת ישראל זה לא ככה, מה גורם התמותה מספר אחת בישראל? סרטן, למה לא acute קורונרי? כי יש מצנתרים מעולים, אתה צודק, בסדר, אז זה לגבי זה. עכשיו, כמה עורקים יש בלב? שלושה? יש לנו את הרייט, את הסירק ואת ה-LAD, אוקיי? ומה הקוטר של העורקים האלה? כי לפעמים אנחנו שואלים ואנשים באמת לא יודעים, מה הקוטר של העורקים? בגדול? בדיוק, גם כן, שלוש, הכל בלב זה שלוש, בסדר? יש בערך שלושה מילימטר, זה כמובן שאם אתה בן אדם גדול, עורק פרוקסימלי, אז יש לנו גם סטנטים של ארבע, ארבע, ארבע וחצי, אפילו חמישה מילימטר. ואם זה נורא דיסטלי או שאתה נורא קטן אז העורקים הם בקוטר של 2.25-2 מילימטר זהו. אין לנו סטנטים יותר קטנים משני מילימטר ולכן גם עורק שהוא פחות משני מילימטר אנחנו לא מטפלים בו. בסדר? אנחנו לא מטפלים בו בדרך כלל. איך אנחנו יודעים מה זה קוטר של שני מילימטר במהלך צנתור? <אח> נכון, מתייחסים לקטטר שישה פרנץ' חלק 0.33 זה בערך שני מילימטר אז זה פחות או יותר. בסדר? אז בגדול אתם יודעים Ee, עכשיו רק דבר אחד, כלפי אנטומיה, תסתכלו עליי רגע, איפה אוריילגי הולך? קדימה, ככה הוא יורד, ארייט הולך בצד ימין, ולאן הסרקרופלקס הולך? אחורה, בסדר? הסרקרופלקס הולך ככה, לגב, בסדר? זה יהיה רלוונטי בהנשך, אני אסביר לכם אחרי זה למה. אוקיי, עכשיו תראו, ב קודם כל, -כל ה קורונה מחולק ל נכון? אמרתי לכם, הכל שלוש, למה ה קורונה מחולק? ל-STL-MMI, ל ול בנון סטמי צריך שיהיה לנו אנסטבל אנג'יינה שזה הגדרה שהיא נורא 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 קשה להגדרה עם אנטרופונין וזה אנסטבל אנג'יינה פר, פר הגדרה אנטרופונין חיובי בנון סטמי אתה צריך גם שתהיה תאוקת חזה או משהו שהוא אקוויוולנט לתאוקת חזה ועדות למיוקרדיאל נקרוזיס בסדר? זאת אומרת לא יכול להיות נון סטמי שהטרופונין בו שלילי לחלוטין אין דבר כזה בסדר? עכשיו וברגע שיש נקרוזיס לשריר הלב טרופונין עולה. זה לא אומר שכל נקרוזיס זה נונסטמי. למשל, אני כשהייתי בארצות הברית בקליבלנד צינתרתי פעם איזה שחקן כדורסל באמת מטר תשעים בנוי לתלפיות כושי כזה ענק שהוא עלה לצד וחצי ומישהו ניסה לחסום אותו ופשוט נתן לו מכה במרפק, בסדר? הוא נתן לו מכה במרפק, הוא הגיע עם כאב בחזה רק מהמכה טרופונין קצת עלה, זה לא אומר שזה נונסטמי, ברור, זאת אומרת גם טראומה יכול לגרום לעלייה של טרופונין, זה לא חייב להיות נונסטמי. אז תכף נד... נראה בדיוק מה ההגדרות. עכשיו, ב... ב... באוגוסט 2018 ה-EIC הוציא הגדרות ח... חדשות לאקיות אמי, שוב, זה לא רק נונסטמי, זה כל האמיים, אבל אתם צריכים לדעת את זה ותמיד מדלגים על זה, אז אני אעבור איתכם מהר עליהם ואז אנחנו נתחיל לדבר ממש על נונסטמי. Uh, אז קודם כל זה טייפ 1, טייפ 1 יש גם תמונה יפה שלא צריך לקרוא את הכל, מה זה טייפ 1 זה פלאק רפצ'ר נכון והעורק יכול להיחסם לחלוטין או לא להיחסר לחלוטין, הרבה פעמים יש פלאק רפצ'ר והעורק לא נסתם לחלוטין ויש למעשה הילינג של הפלאק רפצ'ר הזה, בגדול בגדול אני אראה לכם אחרי זה גם שקף, בגדול בגדול אם החסימה היא מלאה בדרך כלל מה יהיה לנו? sdvation mI נכון ואם החסימה היא לא מלאה בגדול זה לא מאה אחוז אבל יהיה לנו אינון sdvation mI זה ההגדרה של טייפ 1 AMI, צריך שיהיה לנו טרופונין, לא משנה IOT, מעל 99% מהפרסנטייל, ולפחות אחד מהבאים, אני לא אגיד את הכל, אבל כמובן שצריך להיות או סימפטומים, או שינויים ב ekg או פתולוג'יקל Q-Wב, או משהו באימג'ינג, כן, עכשיו נכנס נורא חזק לנושא של ה-MRI, דיגידים דיגידם, בסדר, או אפילו באוטופסיה, זה לא משנה, אבל צריך משהו בנוסף. מה זה טייפ 2? טייפ 2 זה, בוא נגיד, אני חושב שזה AMI שהוא הכי קשה להגדרה, הכי קשה להגדרה, Uh, הכי קשה לדעת מה לעשות איתו, הכי קשה לדעת איך לטפל בו, כי זה למעשה עוד פעם סל גדול שאנחנו מכניסים לשם את כל הדברים שזה לא טייפ וואן, שזה לא פראפצ'ר פלאט. אז יכול להיות uh, הקלאסי שזה יצירות של 90 אחוז, למי יש יצירות של 90 אחוז? לאיזה אנשים? באיזה גילאים? חבר'ה, סטמי זה מחלה של צעירים או של מבוגרים? צעירים יותר, נון סטמי של מבוגרים, בסדר? אז בדרך כלל טייפ 2 זה נון סטמי, זה אנשים מבוגרים שיש להם יצירות של 80, 90, 95 אחוז והם חיים איתם הרבה שנים בשלום עד שקורה משהו, מה קורה? לא שמעתי? עלייה בדימנט בגלל שיש זיהום או שיש אנמיה דימום או שיש וירוס או שיש uh, השד יודע מה או שפשוט היצירות הזאת נהיית כבר קריטית והיא גדלה ועכשיו היא כבר 99% ואז גם במנוחה כואב אבל זה בדרך כלל גם מבוגר עכשיו יש עוד uh, אפשרויות של ספאזם שזה קורה באיזה גיל? בעיקר אנשים צעירים uh, יש משהו שהוא uh, קשור לעקיצות דבורה אם שמעתם על איסטמין אנשים שעקצה אותם דבורה ובאים עם אסטי אלוויישן ואי.ק.ג, בדרך כלל זה מייסטמין שגורם לספאזם נורא קשה בעורקים והטיפול הוא כמובן לתת ניטרו, לא יודעים איזה זה צריך לצנתר, אבל בצנטור אתה נותן ניטרו זה עובר, אבל זה מהקיצו דבורה יכול להיות גם באנשים צעירים, יכול להיות פרינס מטאל, יכול להיות הרבה דברים שאתם מכירים, אז זה, זה לגבי זה, דיסקשן בסדר, משהו שספונטניוס דיסקשן שזה יותר בנשים כמובן, גם כנשים צעירות זה קשור כנראה למנופאוזה Uh, ושוב, גם לגבי הטיפול הזה זה נורא בעייתי כן לצנתר וכן לשים סטיינט או לא לשים לא סטיינט, יש עכשיו באמת נייר עמדה שהתפרסם ב-2019, לא ניכנס לתוך זה אבל גם זה קיים uh, וכולי וכולי וכולי. אז זה טייפ 2, נורא קשה uh, לאבחן, נורא קשה לדעת מי זה טייפ 2 ומי עשה פלאק רפצ'ר, בלי הדמיה בתוך הקורונרים, זה נורא קשה. Uh, והטיפול גם כן בטייפ 2, אם השנים היה רק תרופות, תעזבו אותם, תנו להם להתקרר. היום הטיפול יותר ויותר נהיה אינוויזיבי, זאת אומרת אנחנו מוצאים אותה מהמצב החריף, למשל הוא דימם, אז אנחנו נתן לו אנמיה, נבדוק למה הוא דימם, נסדר את זה, ואז נצנתר אותו, כי ברור לנו שאם הוא היה מדמם בלי עצרויות לא היה לו אמיי, אבל בגלל שיש לו עצרויות יש לו אמיי, בסדר? אז זה יותר ויותר הולך לזה, אני לא אחזור על כל ההגדרות הם נטו פה ב-ESC ב-2018 איזה סכמה כזאת יפה לגבי טייפ 2, שוב כי אמרתי לכם כי זה ה-MI שאולי הכי קשה להגדיר אותו ולכן גם אין עליו מספיק מאמרים טובים וכל אחד זורק איזה משהו באחד העיתונים ואז זה, זה, זה מאוד קשה לדעת מה לעשות איתם אבל עוד פעם, זה, אם אתם רוצים אתם יכולים להיכנס לזה לא הייתי נכנס לזה נורא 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 אבל כדאי שתדעו לפחות את ההגדרות הבסיסיות נמשיך הלאה, מה זה טייפ 3? נכון זה סאדן קרדיאק דק שלא היה צפוי, זאת אומרת אם יש למישהו שבא עם סטמי ולמחרת עשה ויף, באמת זה לא טייפ טרי, בסדר? זה טייפ טרי זה שסאדן קרדיאק דק שלא היה צפוי, בדרך כלל זה כמובן קורה ב... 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 ב לא בבית חולים אלא מחוץ לבית חולים, איפה הפרוגנזה יותר גרועה, בבית או בחוץ? אם אתה עושה טייפ שלוש, בבית או בחוץ? Okay. בבית פרוגנוזה יותר גרועה בסדר זה גם כתוב זה גם מצוין גם בגלנט של uh, Out of Hospital כי אם אתה עושה את זה בחוץ בדרך כלל יש אנשים שיראו אותך ויתחילו החייאה ואם אתה עושה את זה בבית כמעט אף אחד לא רואה אותך בסדר אז זה לגבי זה נרוץ אה, <תקש> וטייפ <type> 4 <תקש> מה זה טייפ <type> 4 הוא מחולק לשניים טייפ 4A וטייפ 4B כן איליה? אני <תקש> <תקש> לא שומע שנייה חד וחלק אתה יכול, אני עוד מעט אראה לך. אני אראה לך, טוב? אוקיי, אז טייב 4A וטייב 4B. מה זה 4A ומה זה 4B? לא? אוקיי. בדיוק, אז ה-4A זה שאתה גרמת לזה תוך כדי צנתור. למשל, תנו לי דוגמה. דיסקציה, או ששמתי סטנד ב-LAD, חסמתי את הדיאגונל, יכול להיות. זה קשור למצנתר. מה זה טייפ 4B? אוקיי, okay, טייפ 4B, ריסטנוזיס, טן טרומבוזיס, טן טרומבוזיס, אוקיי, okay, אפשר לקרוא על זה אחרי זה, וטייפ 5 זה מה שאתה דיברת, זה הקאבג' וגם פה, גם בטייפ 4 וגם בטייפ 5, לא ישאלו אתכם, יש חילוקי דעות בין האמריקאים לא, לאירופאים, בכמה אחוז הטרופונים צריך לעלות, הא, האירופאים יותר מתונים, האמריקאים הרבה יותר אגרסיביים, אבל זה לא ממש משנה, אבל תזכרו שאלה הטייפים, אוקיי? Okay? עכשיו איליה לשיטתך זה אוטופסיה, שנייה שנייה שנייה, עזבו לא רוצה להיכנס בכוונה לא רוצה לסבך אתכם אפשר לקרוא את הכל זה בסדר אבל אני אומר לכם תזכרו שטייפ 4 זה צנתור טייפ 5 זה קאבג' זה תזכרו לגבי אוטופסיה, באוטופסיה כשמישהו נפטר ועושים לו אוטופסיה ואנחנו חושבים שזה קשור ללב אז אפשר להוכיח את זה ורואים את זה באוטופסיה ככה כמו שאמרתי יש לנו שני לומנים תמיד, הלומן הפנימי הגדול זה הלומן, הטרו לומן ופה זה הפולס לומן, לא תמיד זה הגדול והקטן בהכרח, ופה אתם רואים שיש לנו את הלומן האמיתי, ופה הפלק רפצ'ר שלמעשה נקרב ונוצר פה טרומבוס שלא חסם, שהוא לא חוסם אז אמרנו רוב המקרים זה נון סטמי, היפוך גלתי או צניחות ST, בסטמי יהיה למעשה חסימה מלאה ברוב המקרים של העורק ואז למעשה ST עולה בסדר, ברגע שיש טיולה זה יש טלוויישן מ.איי. <אח> הרבה פעמים זה נראה פשוט, זה לא פשוט כמו שאיליה אמר, כי כשמישהו מת out of hospital זה יכול להיות גם מדימום מוחי. לא כתוב להם על המצח דימום מוחי. כשיש דימום מוחי הם גם יכולים לפרכס, כשיש VF יכולים לפרכס. זאת אומרת הרבה פעמים אם אתה באמת רוצה לדעת אם זה out of hospital כתוצאה מסיבה קרדיאלית, צריך לנתח אותו. היום נכנסים כל מיני שיטות לראות אם אפשר לעשות בהדמיה של CT כדי שלא יהיה PM אבל זה כמובן פחות מדויק אבל לכן גם נורא קשה לנו לדעת מה האחוז של האמיתי של Out of Hospital כתוצאה מהקיוטמי. עכשיו, לא חייבים הכל כמובן שיהיה באוטופסיה, אנחנו רוצים גם לראות את זה בחדר הצנתורים, אז זה, זה תמונה של OCT, אנחנו למעשה עושים פולבק מחלק דיסטלי לחלק פרוקסימלי, זה צנתור שאני עשיתי, אנחנו רואים פה את השכבות של העורק אינטימה מדיה ואדוונטיציה, פה העורק חולה. בסדר? וזה הבחור הצער שלא בדיוק הבנו מה קרה, פה אתם רואים שהעורק נהיה ממש מוצר. ככל שאני הולך לחלק הפרוקסימלי שזה צריך להיות הפוך, הוא צריך לגדול, אבל פה נהיה מוצר ותכף אתם תראו את מה שראיתם באוטופסיה את הפלאק רפצ'ר עוד שנייה הכל מסביב זה רקמת שומן, זאת אומרת זה פלאק שומני ופה מגיע הפלאק רפצ'ר, תסתכלו אתם רואים את זה? הנה זה הקתטר, פה זה הלומן ופה למעשה היה פלאק תרשתי, זה הרפצ'ר של ה... זה למעשה פלק הרשתי, הוא היה ברובו שומאניה, או שאני חרגם, וזה נקרע, אתם רואים את זה? זה הקפסולה, זה העורק עצמו, ופה היה את הקרע בקפסולה. איך זה נקרא שיש לי קפסולה קטנה, אתם יודעים? תקווה, כן? תקווה, פיברואטרומה, אפשר לחשב את זה בניקרונים, אבל כשיש לי תקווה זה גורם סיכון לפלאק רפט בסדר? ואת זה רואים בצנתור אונליין היום, כשאנחנו צנתרים, אפשר לראות את זה בקלות, זו בדיקה שלוקחת באמת לא הרבה זמן, היא יחסית פשוטה, אנחנו יכולים לחשב את האורך של הסטנט, את הקוטר, הכל מגיע לי בבדיקה הזאת. בסדר? אז אפשר לראות את זה גם בזה. עכשיו, מה, מה? בטח, חד וחלק. עכשיו, אתה עושה, אתה מוציא את הטרומבוס, ברגע שאתה מוציא את הטרומבוס, חידש אתה תהיה משלוש. אתה יכול עכשיו ללכת לשתות קפה ולחזור, אין בעיה, בסדר? השינוי פרוגנוזה בסטמי זה פתיחה של העורק, לא סטנט, בסדר? עכשיו ככה, מבחינת קליניקל פרזנטיישן בנון סטמי, מה בדרך כלל יהיה הפרזנטינג סימפטום שלהם, חוץ מכאב בחזה, מבחינה בדיקה פיזיקלית, מה אנחנו נמצא? אולי, אבל ברוב הבדיקה הפיזיקלית, מה נמצא? בדיוק, שום דבר, ברוב הבדיקה הפיזיקלית שום דבר, בסדר? לא, לא, לא כאב, כאב יכול להיות כמובן והכל, אבל בבדיקה כשאתה בודק אותם, רוב האנשים, הבדיקה כפי שזה קל להם בסדר, בהחלט יכול להיות קוצר נשימה, זעה, אה, במקרים הכמובן יותר קשים, זה לא חוכמה, כי האחות אומרת לך, תשמע, יש לי פה חולה, הוא הולך למות, החולה אומר לך, אני הולך למות, אשתו אומרת, הוא הולך למות, הוא באמת הולך למות, בסדר, הוא כבר נקרא לקראת שוק, ואז קשה להם לנשום, קוצר נשימה, דסטורציות, כל הדברים, אבל רוב המקרים של uh, acute coronary syndrome, זה באמת unremarkable כשיש איסכמיה מאוד גדולה זה יכול להיות באמת הזעה, חיוורון, כיכלון, פריפריה סגורה, אבל זה כבר מצב שהם נכנסים לשוק. 15% מהמקרים, מה יהיה לנו איתם? בעיה בהבחנה, למה? כי הם יהיו לא כל כך עם סימפטומים ברורים, הם לא יגידו, תשמעו, הוא לוחץ לי בחזה ומקרין לי ללסת, הם לא יגידו את זה, וזה בדרך כלל באמת אנשים, כמו שאתם יודעים, מבוגרים, או נשים, או סכרתיים, בסדר? עכשיו, שאלה. שאלה חשובה, מה הקשר בין חומרת האוטם לכאב, בין חומרת האסכמיה לכאב? סובייקטיבי זה תשובה טובה, אבל זה לשלב ב', בבחינה שצריך לענות. נו, מה הקשר בין חומרת האסכמיה, זאת אומרת גודל האסכמיה, הטריטוריה, לעוצמת הכאב? אין קשר. בסדר? אין שום קשר, יכול להיות בן אדם שמגיע עם איזה דיאגונל מסכן של 1 מילימטר שהוא צורח עד לשמיים ואני אפילו לא יכול לפתוח אותו כי הוא 1 מילימטר והסטנט הכי קטן הוא 2 מילימטר ויכול להיות בן אדם שמגיע עם אוטם ענק שבכלל לא מגיע, בסדר? זה מה שנקרא סיילנט אמיי כי הם סכרתיים והוא יגיע אלינו למרפאה בעוד איזה חצי שנה, כשיהיה לו קצת קוצר נשימה, כי הוא קצת בספיקה, כי יש לו איג'קשן פרקשן של 20-30, אבל לא כאב לו שום דבר. אם אתם תלכו אחורנית ותשאלו אותו, תגיד, לא, לא היה לך משהו בשנה, חצי שנה האחרונה שהרגשת לא טוב? אמרתי לך, כן, היה לי איזה יום אחד שהרגשתי לא טוב, קצת תקעתי, אבל לא כאב לי בחזה, בסדר? כי אין שום קשר בין חומרת האיסקמיה לעוצמת הכאב, בסדר? יש קשר בין חומרת האיסקמיה לרמת הטרופונין. בין חומרת האסכמיה לצניחות ה-ST או לעליות ה-ST זה כן אבל לא לכאב בסדר? זה לגבי זה מה? לא יודע יכול להיות לא יודע אבל לכאב אין קשר בסדר? זה לגבי זה עכשיו בוא ניקח מקרה אחד נרוץ עליו קצת ואני, ומתוך המקרה הזה נלמד כמה דברים יש פה איש בן 62 גבר שהוא נהג מונית שזה כבר גורם סיכון נכון כי כל הם כל היום רק יושבים ושומעים את הצרות של האחרים ומספרים את הצרות שלהם אבל הם לא עושים פעילות גופנית ויש לו ברקע אה, סכרת, לחץ דם, דיסליפידמיה, הוא לא יישן אף פעם, אין לו של, אין לו מח, אה, סיפור משפחתי של מחלת לב איסקמית, והוא מקבל אספירין, לפיטור, מטפורמין ו acin in בסדר? הוא הרגיש בסדר, היה לו אבל כאב בחזה, יום טרם קבלתו שהיה, הוא תיאר אותו בתור שבע מתוך עשר, אחר כך זה ירד לאחד מתוך עשר, הוא פנה לרופא המשפחה למחרת, עדיין עם הכאב העמום הזה, אחד מתוך עשר, והרופא שולח אותו לחדר מיון, בסדר? בחדר מיון הוא מתקבל, עושים לו את ה-ICG הבא, ומה אנחנו עכשיו רוצים לעשות? בוא, בוא, בוא נתחיל מסודר, נגיד שאתם עכשיו בחדר מיון, אתם הרופאים יש לכם את מה שאתם רוצים, יש לכם אחות שהיא רק שלכם, תעשו מה שאתם רוצים, רק תבקשו והיא תעשה מה שאתם רוצים. ما, מה הדבר הראשון שאתם רוצים לעשות? הוא הגיע לחדר מיון בכוחות עצמו. שזה, שזה טוב או לא טוב שהוא הגיע לחדר מיון בכוחות עצמו? למה זה לא טוב? עבר, אני לא יודע, עובר אולי. עבר, עובר, עובר, יעבור, משהו שקשור ב-MI, כן. נכון? ו... ואז מה הסכנה? לפי, אני מדבר על הגיידליינס, בסדר? תעזבו מה שמעתם מפה, מה ש... עכשיו הבחינה זה רק גיידליינס. זה טוב שהוא בא לחדר מיון בכוחות עצמו או לא? הוא אומר לך שהוא בא יותר מהר. אם הוא כבר הגיע בחיים זה כבר טוב שהוא הגיע בחיים. קודם כל שהוא הגיע בחיים זה טוב, נכון, מסכימים. אבל איך היה צריך להגיע? מי היה צריך לשים אותו על אמבולנס? נכון, וגם אמבולנס זה לא תשובה טובה. מד"א זה לא תשובה טובה. ניידת טיפול נמרץ, בסדר? מד"א זה יכול להיות אמבולנס לבן? לא. בסדר? באמבולנסים לבנים אין דיפיברילטור, או שעכשיו יש לחלקם את האוטומטי, אבל צריך להיות בניידי טיפול נמרץ. למה? למה צריך להיות בניידי טיפול נמרץ? הוא מרגיש טוב, הכאב אחד מ-10. נכון, ממה מתים בדרך כלל ב-48 שעות ראשונות <מאת> מה qtmi VF, נכון, זאת התשובה VF. Mm. ממה מתים ביום השלישי-רביעי <מאת> בדרך כלל? משום דבר, לא מתים <מאת> ביום השלישי-רביעי. <V>. ממה <מאת> מתים ביום החמישי-שישי? סיבוכים, נכון? סיבוכים מכניים, פאמפ פיילר, קרע של שריר פפילארי, וול רפצ'ר, מה שאתם רוצים, אבל בגדול זה הזה, עוד פעם, תלוי מתי התחיל האימה, אנחנו לא תמיד יודעים, כי הכאב לא התחיל תמיד כשהאימה התחיל, אבל זה בגדול. עכשיו, אז לפי הגן הזה צריכים לשים אותו על ידי טיפול נמרץ, מה הדבר הראשון שאתם רוצים שיש לכם חולה עם אקיות קורונרי סינדרום לעשות לו, במיון או בניידת טיפול נמרץ? אק"ג, בסדר, אבל שנייה לפני, נגיד שאתה יודע שזה אקיות קורונרי צריך לחבר אותו לדפיברילטור, נכון? אל תגידו מוניטור, מוניטור זה נחמד, אבל אם יהיה לו הפרעת קצב צריך לתת לו מכה, בסדר? תגידו מוניטור דפיברילטור זה בסדר, וצריך לפתוח לו וריד, למה צריך לפתוח לו וריד מהר? מה הלחץ דם ב-VF? אין לה. אפס, בסדר? ואתם לא רוצים בזמן VF להתחיל להכניס תרופות, זה קשה מאוד למצוא וריד, אפשר דרך הטובוס אבל זה כבר פחות טוב אז תשתדלו תמיד, ואני אומר לכם את זה בתור רופא טיפול נמרץ, כשיש לכם חולה עם איקט קורנרסינדרום, לפתוח לו וריד, לעשות לו אקג, לחבר אותו למוניטור דפיברילטור, כל זה ביחד, כשצועקים עליכם, דקה, בסדר? או שלוש דקות, זהו, תעשו את זה, בסדר? זה לגבי זה. עכשיו, מה אתם רוצים לעשות איתו כרגע כשיש לו את הדבר הזה באקג? אז פתחתם לו וריד, חיברתם אותו למוניטור דפיברילטור, בבקשה. אמרתי אחד מעשר, פחות, הרבה פחות מאתמול. צודק, צודק. איך קוראים צודק. לך? כל הכבוד, צריך לעשות אק"ג ואחרו, היא צודקת במאה אחוז. פה סביר להניח שזה יהיה איזה עורק? אוקיי, okay, אז אף אחד לא סגור על העורק, אבל לא משנה, גם אם הייתם סגורים וזה... יכול להיות סירק, יכול להיות ראיט, יכול להיות הלידי, אלה שלושת האופציות, אבל צריך לעשות אק"ג ימני אחורי, נכון, זה כתוב גם בגליון, אז צריך אני אראה לכם, אבל בסדר, עשיתם לו אק"ג ימני אחורי, פתחתם וריד, מוניטור דפיברילטור, מה עכשיו? אספירין אפארין, אוקיי, מה עכשיו? אוקיי, זו תשובה לא טובה, משפיזים טיפול נמרץ, מה יש לי בטיפול נמרץ שאין לך במיון? יש לך גם במיון, מה הטיפול? לא יודע, תגיד לי אתה. לא, אין לנו כגל גל שאלה טובה, אין לנו כגל גל תראו, כשיש מישהו עם כאב בחזה והיפוך גלתי, לקחת טרופונין לא רלוונטי, כי אם הוא יצא שלי לא תסנתר אותו, תסנתר אותו. אז אם אתה רוצה לעשות משהו, מה צריך לעשות? קולב. אתם תמיד צועקים טרופונין, טרופונין לא מעניין, לא מעניין. מה שמעניין זה מה יש לחולה ואיך אני פותר לו את זה, בסדר? טרופונין יכול לעזור לי בהבחנה, ואם, ואם זה פי אין לו לא טרופונין? גם בפי בפיה טרופונין עולה. לכן זה לא יכול לעזור. לא, לא יכול לעזור, חברים, חולה שמגיע בן 60 עם לחץ דם, סכרת, דיסליפידמיה כזה, כגה כאב בחזה, טרופונין לא עוזר לי, רק יכול לסבך אותי, <טור> בסדר? <טור> <טור> רגע, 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 שנייה, שנייה, תכף נדבר על הכאב האחד מתוך עשר. מה אתם רוצים לעשות איתו עכשיו? את אמרת טיפול נמרץ, לא תשובה טובה. <טור> לחץ <טור> דם אמרתי? <טור> 120 על 80. אוקיי, למה? למה? הכאב הכאב אחד מעשר. אתם לא יודעים להתמודד טוב עם כאב אחד מעשר, אה? אתם רוצים רק עשר מעשר. כאב אחד מעשר, נו. בכוונה הבאתי את זה. עשית לו אקו, יש לו ירידה קלה בתפקוד חדר שמאל באזור של האפקס. מי אמר צנתור? סוף סוף מישהו, חבר'ה לא טיפול נמרץ ולא מיון ולא שום דבר, צריך לקחת אותו לצנתור, יש איזה קטע כזה לקרדיולוגים שאומרים אני אשלח אותו לטיפול נמרץ שם העניינים יסתדרו, טיפול נמרץ זה השגחה יותר טובה אבל את הטיפול צריך לעשות במקום צריך לעשות טיפול, לא יודע אתם אמרתם, תגידו למה, כן או לא, נכון, למה? או, אוקיי התחלנו יופי יופי, רגע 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 אז הוא צריך צנתור? לא, כי יש כאן חילוקי דעות גם על זה, אז אנחנו מסכימים שהוא צריך צנתור? קודם כל אני מצנתר, תגידו תמיד, כן, כולם צריכים צנתור. רגע, רגע. אוקיי. מי אמר? לפי מה את אומרת? אז רגע, רגע, מי אמר? הוא עכשיו הגיע למיון, מישהו אמר, אם יש לו נוסס תן ותן לו, לא יודע, רק חיברנו אותו. אז מה, באיזה מצבים, קודם כל איך זה נקרא הדבר הזה כי תיכף אני בדיוק רוצה לדבר על מה שאת אומרת, רגע, כולם מסכימים שהוא צריך צנתור? כן, אוקיי, זה נקרא well סיינס, בסדר? אוקיי, well זה לא תמיד כמו בוויקיפדיה, לכן הבאתי את מה שיש בוויקיפדיה, בסדר? אבל כשיש לכם היפוך גלתי בקיר קדמי, כמובן בסטאפ של בן אדם גורמי סיכון וכאב בחזה, זה מאוד מאוד אינדיקטיבי לזה שיש כנראה צירות רצינית ב-LAD, בסדר? עכשיו תראו זו שאלה טובה שאין עליה תשובה טובה מתי לקחת אותו לצנתור. תזכרו עכשיו מה שאני אומר לכם, ותזכרו טוב כי, כי עוד כמה שנים זה יהיה זה. בנון סטמי, פעם היו, אתם זוכרים פעם שאתם הייתם אולי סטודנטים, נון סטמי היו מקררים אותם עד שהם יהיו יותר טובים ואז מצנתרים. היום זה נגמר. היום כל השיפט הוא שגם נון סטמי צריך לצנתר כמה שיותר מהר, והפוך, אנשים עם כרוני קורונרי סינדרום לא לגעת בהם עד שהוכחת במיפוי או במשהו שיש להם הסכמיה גדולה, בסדר? זאת אומרת הדברים הולכים ומתפצלים, בסדר? פעם הם היו יחסית ביחד זה נגמר, כרוניקה היום, היום טיפול שמרני תרופתי הוא כמעט S גודס S צנתור ואם אתה רוצה לקחת אותו לצנתור תוכיח שיש לו הסכמיה גדולה, בעקיות השיפט עובר לצנתר אותם כמה שיותר מהר, בסדר? עכשיו אם זה דיסטל פידי דיי זה לא מעניין, אבל אם יש לי את זה שזה כנראה פרוקס או לפחות מידל איי די זה סופר מעניין כי זה גם משנה פרוגנוזה. אוקיי, אז תכף נגיע, אז קודם כל, כל הטיפול זה לקחת אותו לחדר צנתור כמובן אחרי שנתנו לו את הטיפול התרופתי ולגבי אה, הטיימינג עוד מעט נדבר על הטיימינג, בסדר? אז תראו כמה שאלות שתמיד שואלים קודם כל, כל אספירין לתת או לא לתת אז כמובן שלתת לכולם אם הוא מקבל אספירין בבית לתת או לא לתת <אז> אין תשובה נכונה רוב האקספרט מסכימים כי לא יעשו על זה מחקר רוב האקספרט מסכימים שכן כדאי לתת מנת המסע הנוספת של אספירין כי אולי הוא שכח אולי הוא לא לוקח אולי הוא לא עובד על זה אולי זה סתם שתהיו בעניין שתבינו כמה עניינים מסובכים ולא כל כך פשוטים <אף, אף עבודה לא הוכיחה שאם אתה נותן אספירין לחולי סכרת אתה ממש עוזר להם. שם הפרוגנוזה היא על הפנים גם כשאתה נותן אספירין. יש עבודה אחת שהראתה שאספירין ממש טובה לסכרתיים וזה אם אתה נותן להם אספירין פעמיים ביום. זאת אומרת 100 מיליגרם פעמיים ביום. למה? כי כנראה השחלוף של התעשיות באנשים סכרתיים הוא כל כך גדול שכדי לעשות דיכוי של כל התעשיות אתה צריך לתת אספירין פעמיים ביום. זאת אומרת העניינים הרבה יותר מורכבים ממה שאנחנו מכירים אבל רוב האקספטמט מסכימים שכדאי לתת העמסה גם אם החולה לוקח כי גם אין הרבה מה להפסיד עוד 300 אספירין כנראה לא יגרום לו לדימום. האם לתת לו עוד אנטי פלייטלט אייג'נט? כן או לא? כן, מה לתת? זה תלוי בכל בית חולים. אסור לכם מה לתת? אפיאנט? למה אסור? <אז> מה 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 מה? <אז> אתה צודק אבל זה לא בדיוק זה זה לא בדיוק זה <אז> זה גם הקוסט אבל זה מתחיל בטרייטון נכון? <אז> לא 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 אקוסט זה בסדר, הטרייטון כשהם עשו את המחקר הם לא נתנו לאנון סטמי את הטיפול עד שהם לא היו בחדר צינדור וזה אבל אחרי זה ניסו לתת באקוסט וראו שלא שיפרו קלונה אז רק אלו דימומים ולכן לא נותנים אז אסור לכם לתת לפי הגיילנס אפיאנט -E אבל פלאביקס או ברלינטה מותר לתת בסדר? כל בית חולים עם הגיילנס שלו זה לא ממש משנה כרגע, אנטיקואגולציה לתת או לא לתת? ממש לא, ממש לא, אפיאנט -E זה כשאתה רואה אנטומיה ברלינטה אתה יכול לתת מתי שאתה רוצה, בסדר? אפילו אם לא צנתרת, גם אם לא צנתרת ואתה לא תצנתר, מותר לך לתת, אתה צריך לתת ברלינטה. אתה צריך, אבל אם אתה, אז רגע, אז בוא תסביר לי מה הבעיה. אם אתה רוצה לשלוח חולה לניתוח לא דחוף, להפסיק את הברלינטה, צריך כמה ימים לפני? שלושה. פלאביקס כמה? חמישה. איפה יד כמה? שבעה. רשום בגיידליינס, בסדר? אז זה לא, לא אמור להיות שיקול, אתה צודק שהרבה בתי חולים אונסים את השטח והכירורגים הרבה פעמים אונסים את הקרדיולוגים כי הוא קיבל ברלינטה אז לא נתח אותו, הכל בסדר, זה החלטה שלהם עם האופרטורס אבל אלה הגיידליינס, בסדר? אז מותר לת, לתת פלאביקס וברלינטה, אנטי קואגולציה לתת או לא לתת? איזה? בסדר, אז תראו, קלקסן לדעתי זה אסון אבל מותר לתת קלקסן Uh, עכשיו למה קלקסן לדעתי, שוב, זה, זה דעתי האישית, מותר לתת קלקסן, פונדה פרינור, איפרין, מה שאתם רוצים, אבל קלקסן, אם אתה מצנתר, אתה אף פעם לא תדע איפה אתה עומד מבחינת הרמה שלו בדם, איפרין, אנחנו בודקים אי אנחנו ישר יודעים, בסדר? עכשיו יש הרבה אנשים שאומרים, אני נותן קלקסן, כי הוא לא הולך לצנתור היום. זה נכון ברוב המקרים, חלק מהמקרים מידרדרים, ואז הם צריכים גם את הצנתור, גם את האימפלה, גם את האקמו, ואז נתת קלקסן, הם ידמ� אוקיי okay, אז לא לתת, לא לתת, זה מגביר דימומים, זה לא משנה בנון סטמי שום דבר, חוץ מאם אתה בצנתור אתה רואה טרומבוס גדול, אז מותר לך, זה פחות או יותר מה שנגמר עם הטובי טרי, כן? אני לא שומע מה שאתה אומר. הכל יכול להיות, לא הכל יכול להיות, אבל מה זה משנה, ולנז, אם אתה אומר שוולנס זה סטמי, אתה צריך לקחת אותו דור טו בלון 90 דקות, רוב האנשים לא עושים וולנס 90 דקות, בסדר? זה, הכ הכל יכול להיות, הכל טוב, גם אם זה ריסינטמי, הוא לא צריך תוך 90 דקות, בסדר? נדבר על זה אחרי זה. אה, אוקיי, מה לתת עם ניטרטים ובטה בלוקרס לתת או לא לתת? אוקיי, אז אני, אני, אני אגיד לכם מילה קטנה, זה כתוב בגיידליינס, תקראו אחרי זה, תראו, אתם זוכרים שפעם היה את הדבר שנקרא מונה? מה זה מונה? מורפיום, <אקסיג> אוקסיג'ן, <אקסיג> נייטרו ואספירין. מורפיום, לתת או לא לתת? אוקיי, okay. אז רק א', אם אלף, <אקסיג> רק אם הוא כאוב. יש הרבה עבודות שמראות שאם אתה נותן מורפיום, אתה עושה גסטרופרזיס לקיבה, התרופות לא ייספגו, פחות טוב, וכנראה שהולכים להוריד איזה בגדיין, אז זה באים ל-2B, כרגע זה לדעתי 2A. לא לתת מורפיום אם לא חייבים, ורק אם החולה ממש כאוב. 90% מהחולים, בטח בנון סטמי, לא יצטרכו מורפיום, בסדר? חמצן לתת או לא לתת? רק מעל 90, זאת אומרת רק פחות מ-90, אלא אם כן הוא גדוש, בסדר? יש כאלה שהם גדושים מ-92 אז לתת, אבל אם הוא לא גדוש והסטורציה מעל 90 לא לתת, אז זה גם ירד, ניטרו לתת? תלוי אם הוא גדוש, לחץ דם, אם זה לא אינפריור walla, כי אתה לא רוצה שהוא יהיה היפוטנסיבי, בסדר? הרבה דברים, אז גם צריך נורא להיזהר, זאת אומרת שמה שנשאר לכם ממונה, זה רק ה-a, האספירין, בסדר? תזכרו את זה, זה לגבי זה, בטה בלוקר, כן או לא? כמה שיותר לתת, אם יש משהו שיעזור לחולה שלכם זה בטה בלוקרס, אלא אם כן הוא גדוש, הוא פרה שוקי או שהוא ברדיקרדי, בסדר? זה כמובן כתוב בגייליינס, אבל כמה שיותר, מה צריך לתת לפי הגייליינס? לא פרסור חמישה מיליגרם IV ולחזור על זה כל כמה פעמים? שלוש 5... מנות כל חמש דקות עד חמש עשרה מיליגרם, אז תזכרו חמש עשרה מיליגרם ב עשרה דקות, בסדר? זה לגבי זה, ועכשיו קצת בואו ניכנס לגייליינס, עכשיו תראו בגייליינס יש תמיד ירוק אדום, ירוק צהוב אדום, מה זה ירוק? ירוק אתה חייב לעשות, אם אתה לא עושה תסביר למה, למשל, יש לי חולה עם S-Tלוויישן אני חייב לצנתר אותו, החלטתי לא לצנתר אותו כי הוא משפריץ לי דם, יש לו upper-GI Bleeding, יש לו שם איזה עורק קרוע שמשפריץ דם, אז אני לא אצנתר אותו, זה בסדר, מותר לי, אבל אני צריך להסביר את זה, בסדר? כל השאר אני חייב לצנתר, אז אחד אתה חייב לעשות, אם לא עשית תסביר למה, שתיים, יש לנו את הצהוב, מחולק ל 2 A ו אתה לא חייב, אנחנו ממליצים, ממליצים זה ה-expert opinion והמאמרים הפחות טובים שיש מאשר קלאס 1, 2b זה אפשרי לעשות, לא בטוח שצריך לעשות, תחשוב פעמיים לפני שאתה עושה, וקלאס 3 אסור לך לעשות, אם עשית תסביר למה עשית, בסדר? זה, זה בגדול בכל הגלנס של הקרדיולוגים, level of evidence A, B ו-C זה לפי המאמרים, A זה, מה, זה אחלה מאמרים, B זה פחות טובים, ו-C אין לנו בכלל מאמרים, ואנחנו רק uh, uh, עושים את זה לפי expert opinion, למשל, עד לפני לא מעט זמן היה שאדרנלין בהחייאה זה היה קלאסי כי לא היה שום מאמר עכשיו לא מזמן יצא מאמר שמה אומר על אדרנלין בהחייאה? לא, לא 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 לא, שהוא לא עוזר שום דבר הם הגיעו יותר בחיים לבית חולים אבל הם יצאו עם נזק יותר גדול וכנראה בסופו של דבר הוא לא ממש עזר בסדר? אבל זה לא שעכשיו זה קלאס טרי ואסור לתת אותו בסדר? זה לגבי זה. עכשיו קצת על טרופונין, אני לא אחזור על כל המקרים שאתם יכולים לראות טרופונין כשהוא עולה, אבל יש דבר חדש שכדאי שאתם תדעו, תראו, יש איזה מסמך שיצא בג'אק שהוא אקספרט אופיניאן לגבי הטרופונין, ואתם רואים איזה טוב מ... את החץ הזה, אני פשוט לא רואה מהזווית הזאת, יש שם חץ כזה ורוד שהוא אומר מה קורה כשאתה עולה עם הטרופונין מעבר ל-99% אז אם אתה עולה, זה טרופונין I, זה לא ממש משנה, אבל זה טרופונין I שבננוגרם לליטר, בתל השומר זה לצורך העניין הקאט אוף היה 004 או משהו כזה, אז אם אתה עולה מעל ל-50 שזה 005, אז יש לך עם I, מיוקרדיטיס, סטרס קרדיומיופה, טיפי, זאת אומרת יש לך הרבה דברים שיכולים להיות אם הטרופונין עולה ועולה, ועולה ועולה ואתה כבר מגיע לערכים של עשרת אלפים של חמישים אלף אתה למעשה לא נשאר עם הרבה הבחנה מבדלת זה יכול להיות רק מיוקרדיטיס או Very large jMai בסדר? זאת אומרת שאם אתם רואים חולה ששוכב נגיד ב-ICU הוא לא חולה קרדיאלי, בסדר? שוכב ב-ICU, בחור צעיר, הטרופונין שלו הוא מעל חמישים אלף זה יכול להיות אחד משלושה או שזה Very large jMai שפספסו או שזה מיוקרדיטיס יכול להיות שהוא בספסס בגלל מיוקרדיטיס או שהוא פשוט כבר ממש לקראת הסוף ואז באמת יש שם נקרוזיס של כל הרקמות אבל זה פחות או יותר זה בסדר זה, זה משהו שכדאי להכיר את זה ככל שהטרופונין יותר עולה ה-DD נהיה יותר קטן בסדר וזה פעם לא ידענו את זה אז זה לגבי זה עכשיו uh, differential דיאגנוזיס, שוב אני לא אכנס לכל המקרים שקשורים לכאב בחזה אוקיי אבל רק דבר אחד לחיים אם יש לכם, וזה באמת לכם, אם, אם אני אומר לכם שיש מישהו עם כאב בחזה והסיכוי שלו לאוטם הוא אחד, בסדר? אני אומר הולך עכשיו לאוטס רשיו. עכשיו אני אומר לכם שיש לו כאב בחזה והקרנה לצד שמאל. כמה יש לו יותר או פחות סיכוי לאקיות אמה? פי שתיים, פי ארבע או פי חצי, פי רבע? נו חבר'ה זה לא בחינה, אני מקבל את כל התשובות. מותר לכם חבר טלפוני, מה שאתם רוצים, נו? פי שתיים, בסדר? כאב בחזה הקרנה לצד שמאל או ללסת שמאל, פי שתיים. עכשיו מישהו עם כאב בחזה והקרנה ליד ימין או ללסת ימין, פי שתיים, פי ארבע, פי חצי, פי רבע, פי ארבע, בסדר? זאת אומרת הקרנה לצד ימין יותר ספציפי, בסדר? אוקיי, אז זה לגבי זה. עכשיו לגבי האק"ג, תראו כמה דברים שכבר דיברנו, זה, זה הכל, כל מה שאני מביא לכם עכשיו זה אמיתי. חולה אה, בין אה, לא יודע כמה, נגיד שבעים, מגיע עם כאבים בחזה, עושים לו האק"ג, כאב שלא שתי אחורי וימני, מי אמר את זה? למה? 뭐야. מה זה אומר? נכון, זה תמונת רי, עכשיו תסתכלו. זה מה שהסברתי לכם קודם, ה-ICG, ה-V2 וזה, הם פה. אסיר, כיפה הוא נמצא לי? ואחורי. אז אתם רואים תמונת רי. ולכן במקרים האלה, אתם צריכים לעשות אקג מני ואחורי, זה כתוב פה בקלאס 1, חייבים לעשות אקג מני ואחורי, זה כתוב פה, בסדר? ואם אתם עושים, אז זה מה שאתם רואים. עליות סטי ב-V89. עכשיו למה העליות האלה הם כאלה מכות, זה לא עליות של חמישה מילימטר, למה? Okay. כי הסיר נמצא מאחורה, בסדר? ואתם צריכים לעבור את כל רקמת השומן של הבן אדם, כשאתם שמים פה את האלקטרודת בניגוד ל... שאתם שמים פה, הלב הוא ממש כמוה בטח הזה. פה הלב צריך לעבור את כל רקמת השומן, תסכח אולי את הכל, ולכן העליות הן חצי מילימטר מספיק כדי לאבחן מה? סטמי אחורי בסדר? זאת אומרת, באחורנית, זאת הסיבה, כי פשוט הלידים רחוקים מהלב, אבל תראו, פה זה עליות ברורות, בסדר? כגיא אמיתי לא המצאתי, כמובן שתנתרו אותו ופתחו לו סירקונפלקס, וזה לא מעניין שיש לו כאב 2 מתוך 10, בסדר? הלאה, מה רציתי להראות לכם פה? פה כבר דיברנו על בטה בלוקר שזה קלאס 1, אלא אם כן הוא בקליפ 3 ומעלה. ניטרטים גם כן כדאי לתת אם החולה כאוב, תגידים דיגידם ונעבור על ה... אוקיי, מה עוד יעזור אקו? תראו, אקו, כל חולה, לפי הגייליינס, לא משנה נון סטמי או סטמי, שמגיע עם אקיוט קורונרי סינדרום, קלאס 1 לעשות לו אקו, בסדר? קלאס 1 צריך לעשות לו אקו. אם יש דבר אחד, אחד שעוזר לקרדיולוג בחיים שלו, זה לא טרופונין, זה אקו, בסדר? אקו זה הכלי הכי חזק שיש בקרדיולוגיה לדעתי. אקו ייתן לך הבחנה אם זה מסיב P או לא, אם זה אוטם גדול או לא. לא יכול להיות שיש st elevation בכל ה-ICG ותפקוד הלב שמור. אין דבר כזה באוטם. אז זה מיוקרדיטיס, בסדר? יש הרבה דברים שהאקו יכול לעזור לכם, אוקיי? כל חולה שמגיע גם ביום כיפור בשלוש בלילה ליחידת טיפול נמרץ צריך לעבור אקו בסיסי על ידי מתמחה ומתמחים יודעים לעשות אקו מצוין הם לא צריכים לחשב לו עכשיו את כל הפיצ'ף קסט האלווייב או כל מיני זה שטופלסקי ילמד אתכם אבל כן צריך תפקוד אה, תקין או לא תקין נוזל כן או לא קרע בשריר פפילארי סביר MR ואורטיק סטנורי זה פחות או יותר מה שצריך לדעת באקו וחדר ימין זהו קל לראות את זה אפילו שאן חירש רואה ממצאים גדולים באקו בסדר אז תזכרו את הדבר הזה, צריך לעשות לכולם. הלאה, ניטור. לגבי ניטור, תראו, לגבי ניטור זה קלאס 1 או קלאס 2A, זאת אומרת בסך הכל חזק, צריך לשים את החולים האלה על מוניטור, לפחות ב-24 שעות האחרונות, או עד הצנתור, ועד שפתחנו את הרוק וראינו מה קורה, בסדר, זה גם רשום, אז צריך ניטור. מה לגבי טיפול? עכשיו תראו, אני לא אכנס פה שוב לכל הטיפול התרופתי, כי יש לכם הרצאה של מטצקי על זה, אבל בגדול אספירין זה קלאס 1, וכל ה-P2Y12 איניביטור, ברלינטה או אפיאנט או פלאביקס, כל אחד באינדיקציה שלו הוא קלאס 1, שוב אסור לכם לתת את זה אם לא עשיתם PCI אפיאנט, בסדר? זה לגבי זה, עכשיו תמיד שואלים למי לתת, למי לא לתת, אז כלל אצבע תסתכלו וזה הבאתי לכם. חולים שיש להם אי ספיקת כליות, בעיקר האנשים עם ה-GFR הפחות מה-30, פחות מ-15, מה או עלה על דיאליזה, לא לתת פרזוגרל, לא לתת ברלינטה, לתת רק פלאביקס, בסדר? הסיבה היא מאוד פשוטה, אין מחקרים על זה, וזה מ-2015, עכשיו יש לנו גם מחקרים. יש מחקרים אנקדוטליים שאומרים שלחולי דיאליזה כנראה שברלינטה יותר עוזר, מצד שני הם מדממים יותר, מה לעשות? חולי דיאליזה מדממים יותר, והברלינטה זה גם תרופה שהיא יותר פוטנטית מפלאביק אם אתם לא חייבים לתת להם, אל תיתנו להם. גם איש בן 98, תמיד שואלים אותי לתת לו ברלינטה או לא. לא יודע, אין מחקרים, אבל ההיגיון הבריא אומר שבני 98 מדממים יותר, אז למה לתת להם ברלינטה הם לא חייבים? כי הפרוגנוזה שלהם לעוד חמש שנים יותר טובה, בסדר, העוד חמש שנים עליי בגיל 98, בסדר? תעזבו את זה. הלאה, מקרה הבא, וזה כגשק שכולכם חייבים להכיר, זה דבר נורא נורא חשוב, גם לחיים וגם לבחינה. איש בן 48, פרפלג, שהתקבל עם ה-ACG הזה, זה, אתם רואים שאני הרמקומט? זה אני צילמתי, אני, לא אף אחד הביא לי את זה, זה מקרה שלי, בסדר? הנה, התקבל עם כאב חמש מתוך 10, הוכל טיפול, וכעת הכאב ירד לאחד מתוך עשר, המתמחה מתקשרת אליי בשתיים בלילה, בא לך להרוג אותה, זה ה שהיא שולחת בוואטסאפ, זה הכלי השני הכי חשוב אחרי היקום, וואטסאפ, נו. Uhm לא, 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 אני שואל אם זה טוב שהתקשרה, לא טוב שהתקשרה. רגע, הכאב ירד לאחד מתוך עשר. בדיוק, זאת התשובה. אז מה? בסדר? לא ראית כלום? סליחה. אה, סליחה, סליחה. אתם בטח מאיכילוב, נכון? נו. נכון, אז יש עליות ב-AVR, יש עליות ב-V1, וכל שאר ה-ICG צנוח, כדי להיות ממש ממש לפי הגיילנזר, אנחנו צריכים שמונה לידים שצנוחים פה, עזבו, גם יש לכם שבע וחצי, לכו על זה, מה זה אומר ה-ICG הזה? או טריווסל או לפטמן, עכשיו תראו, החולה הזה הגיע כאוב, הוא עדיין כאוב, כי הוא אחד מתוך עשר, בסדר? מה לעשות, צריך לבוא לצנתר אותו באמצע הלילה, וזה באמת היה באמצע הלילה, ותראו, יש... וזה אתם צריכים להכיר באמת גם לחיים קריטריה מתי לצנתר ופה אני חוזר לשאלה שלך הגברת עם הסגול מתי לצנתר חולים עם נונוסטמיה אז תראו יש לנו שלושה חלקים אמרתי לכם בקרדיולוגיה הכל מתחלק לשלוש כמו בצבא זה very high risk, high risk או intermediate עזבו את הלא risk לא מעניינים אז very high risk זה חולים שאני צריך לצנתר אותם תוך כמה זמן לא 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 Very high risk שווה הולך למות, אתה לא רוצה שהוא ימות, בשביל זה אנחנו התכנסנו כדי שהם לא ימותו, בסדר? Very high risk זה תוך שעתיים, בסדר? High risk זה כמה? <laughs> ואינטרמידיאט? אוקיי, <Intermediate? laughs> okay, בסדר? ולכן אני אומר לכם שהיום השיפטינג הוא לצנתר אותם כמה שיותר מהר, עכשיו תראו בואו, את זה אתם צריכים לדעת בעל פה גם כשמראים אתכם בשלוש בלילה. חולה שהוא לא יציב עםו אין בכלל שאלה, צריך לצנתר אותו. איך תדעו אם זה קרדיוג'ניק או ספטיק שוק? תודה רבה. חולה שיש לו ריקרנט ongoing chest עכשיו תמיד אני אומר להם רגע, אבל היה לו ריקרנט ongoing chest אמרו לי כן אבל זה אחד מתוך עשר. גם אחד זה כואב. אל תהיו באינקוויזיציה, לא כולם צריכים עשר מתוך עשר. יש כאלה שאומרים לי לא כאב לו, רק היה לו פה תחושה. יש כאלה שאומרים לא כאב לו, אני שואל את החולה, כאב לך? הוא אומר לי לא אבל היה לי מועקה. בסדר? מועקה זה כאב חבר'ה בסדר? אם יש חולה שהוא כאוב, למרות טיפול טוב, עכשיו תראו, טיפול טוב לא מתחיל ב... כמו ש... איך קוראים לך? אמרת? קחו אותו לטיפול נמרץ, תנו לו תרופות, נראה אותו בבוקר. זה לא, לא. קחו אותו לטיפול נמרץ, תנו לו תרופות. שעה, שעתיים גג, הוא עדיין כאוב? גמרנו, מצנתרים, בסדר? אז זה חולים שזה. עכשיו אני יודע, אתם צריכים לריב עם הצנתרים, עם הכוננים, תריבו עם כולם, אבל ת... תדעו מה צריך לעשות. עכשיו לייפ טראטרין הריתמיה, בסדר? VT, VF, לא נונססטנט קצר, אלא VT רציני, VF, ברדיקרדיה, אונלי פי מה שאתם רוצים, צריך לצנתר אותו דחוף. מכניקל קומפליקיישן אוף אמאי, מה צריך להכניס במכניקל קומפליקיישן? בלון בלונפאם, בסדר? זה לא קרדיו שוק שזה קלאס טרי, פה זה צריך להכניס אותו, זה 2A. אקיוט הארד פיילר, גם כן, חולה גדוש, אומרים, אבל אי אפשר לצנתר אותו, היה גדוש. זה פה, איך אומרים, פה חשדתי, אפשר לצנתר אותו, לא מעלים אותו לטיפול נמרץ, תוקעים לו טובוס במיון ומעלים אותו לחדר צנתור, אם יש לו צ'אנס לצאת מהגודש, זה אם תפתרו לו את הבעיה של ה-LV כשהוא לא מתכווץ לו, בסדר? אם חולה, עכשיו עוד פעם, חולה גדוש, לא שיש לו טיפה הכי חולים בבסיס ואפשר לתת דפוסית וסטורציות שלו, לא זה, אבל חולה גדוש, לא מסתדר, לא להגיד אי אפשר לצנתר אותו כי הוא לא יכל לשכב הוא יכל לשכב אם היינו שמים לו טובוס ומצנתרים אותו, בסדר? גם ככה הוא במצב לא טוב. ואם הוא גדוש, מה זה אומר? כמה אחוז מעלה כבר הלך? ארבעים אחוז לפחות, בסדר? כתבתי על זה שאלה, על קרדוג'ניק שוק, אם שואלים אתכם מספר זה ארבעים אחוז, תזכרו, לא יודע אם היא תופיע, בסדר? אם ארבעים אחוז מהלב הולך, לחץ דם יורד, ואתם מתחילים להיות קדושים, צריך לצנתר אותה מהר, בסדר? ו recurrent stt changes, עכשיו עוד פעם, יש לו צניחות st כאלה, נתנו לו טיפול, זה יסתדר, עכשיו עוד פעם, הוא עושה כאלה, נתנו לו טיפול, זה יסתדר, זה recurrent בסדר? recarant להביא מצנתר באמצע הלילה, ותוך כמה זמן ל� שעתיים, בסדר? אוקיי. היי ריסק קריטריה זה שער רייזן פולינג קרדיוק טרופונין. תוך כמה זמן צריך לצנתר פה? 24. זאת אומרת אם יש לך מקומטרופונין והוא הגיע בחמישי אסור לצנתר אותו בראשון לפי גיילן, צריך לצנתר אותו בשישי או בשבת זה ברור שזה קשה לעשות לא כולם עושים את זה זה גם ברור אבל תראו כמה הגיילן הגליים מחמירים ואני אומר לכם זה 2015 ב-2019 לדעתי מצנתרים כבר ישנו בבתי חולים כי הם לא ילכו הביתה כי כל הזמן יצטרכו לצנתר את החולים האלה בסדר? דיינמיק אסטיטי ווייף צ'נג'ס וגרייס מעל 140 שאף אחד לא מחשב, אחת הסיבות שלא מחשבים זה כדי לא לצנתר אותם מהר כי המצנתרים לא רוצים, בסדר? אבל בגדול תראו כמה הגיידנס מחמירים עם החולים האלה. חולה שמגיע עם האק"ג שהראיתי לכם מקודם, ווילנס, כאבים בחזה, כל גורם סיכון, אין שאלה בכלל, הוא הולך לצנתור כרגע, בסדר? אם יש לו טרופונין אין טעם עוד פעם אתה עם טרופונין, עזוב את הטרופונין, לא מעניין טרופונין ואם אין לו טרופונין ויש לו אק"ג כזה, אני אחכה לטרופונין? לא, לא. אם יש לו רייזן פול, אתה צריך לעשות רייזן פול, בסדר? עזבו את הטרופונים, לא מיני טרופונים, בסדר? עכשיו טיימינג, זה הבאתי כי אף אחד לא מאמין לי, פחות משעתיים. אתה יכול לחזור אחורה. כן. מה ההבדל בין Very High Risk לDynamic? Very, very High Risk הולכים למוך תוך שעתיים, In אלה הולכים למוך 20... תוך 24. רקורנט דינמיק dynamic... לא, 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 דינמיק STT זה שהוא בא עם משהו עכשיו יש משהו, בעיקר בא, הולך, בא, הולך, בא, הולך, בעיקר אם זה ST-ELEVATION, לפעמים יכולים לעשות ST-ELEVATION, לא, זה לא ברור, אני אסביר לך למה, אם יש לך חולה, ותקשיבו זו נקודה סופר חשובה, נגיד שיש חולה שעשה בחוץ ST-ELEVATION, ועכשיו הוא הגיע, אין לו ST-ELEVATION, ירד לו, מצנתר או לא מצנתר דחוף? לא, לא, דחוף הכוונה תוך שנתיים היה לו 30 דקות st elevation ועכשיו הוא מגיע אין לו st elevation, ירד לו. לא מצנתר, יצא מאמר אחד ב-European Heart, שלקחו את כל אלה שהיה להם אבורטה דה מיי קוראים להם וזה, וראו שאם אתה מחכה הוא מצנתר דחוף אין שום הבדל. אבל זה לא הנושא. זה שהוא במחלקה אצלך או במיון אצלך הוא מעלה מוריד מוריד מעלה, לא רק מעלה יכול להיות גם רק להוריד רגיל, להוריד רגיל בסדר? זאת אומרת אם אסטיה עולה או יורדת לא משנה אבל אם היא חוזרת זה ריקרנט אם זה פעם אחת זה דיינמיק בסדר? זה חשוב, אוקיי? אבל אם אתם רואים שיש שינוי, לצנתר דחוף. עכשיו הנה עוד פעם, אז זה תוך שעתיים, בסדר, very high למה? כי הם יכולים למות, לא רוצים שהם ימותו, הנה אקג, רק שתאמינו לי שזה כתוב בגדנט, זה כתוב בגדנט של סטמי, כי זה בגדנט של סטמי, אבל זה לא משנה. גם אם יש לכם uh, st depression ביותר uh, משמונה לידים, ו-st elevation ב-AVR, and or V1, אל תגידו, אבל היה לו רק ב-AVR ולא היה לו ב-V1, זה לא משנה, צריך להיות או ב-AVR או ב-V1, אם יש בשניהם בכלל חגיגה טוב אז זה left man או left man equivalent, בסדר עד לפה אנחנו מסכימים? כן. חבר'ה עזבו, שישה, שמונה, בואו זה מה שהיה לו בצנתור, מה היה לו בצנתור? L.A.D לא לא היה לו לפטל.ד, הנה, זה צנתור אמיתי, אני צנתרתי, בחמש בבוקר זה היה, בסדר? בחמש בבוקר זה רק לא נחשב, זה ככה זה היה, רשמתי אפילו את התאריך, בסדר? שמתי לו סטנט אחד, כמה זמן לוקח צנטור כזה? 40 דקות. 40 דקות? זה שיורים עליך, זו, איזה 40 דקות? 5, 6, מהרגע שאני נכנס זה 5 דקות, תראו, במקרים האלה זה הצנטור הכי קל, אני אסביר לכם למה. אני לא צריך ספורט, לפעמים כדי להעביר את הסטנט עד לדיסטל LAD, הכל קלצום וזה, אני צריך אקסטרה בקאפ, קטטרים, בלונים, לא צריך פה כלום. אני, יש לי פה קטטר, יש לי פה סטנט, הוא נכנס בשנייה, גמרנו, בסדר? לך אולי. עכשיו... צריך להכניס בלון פאמפ או לא? היו המון עבודות על בלון פאמפ עם פלע וזה, ראו ששום דבר לא עוזר, למה? כי אם אתה מצליח הוא חי, ואם אתה לא מצליח הוא מת, באמת אין באמצע, בסדר? אז uh, one shot, one man shot, כאילו צריך לעשות איזה זריז, מהר, לא לשחק יותר מדי, ותראו איך הקג שלו נראה אחרי חודש. אותו בן אדם, אותו אקג, בסדר? זאת אומרת ככה זה נראה. זה רדיאלי? זה רדיאלי. הוא, הוא פרפלג, לא, לא היה לו פה דופק ולא היה לו פה דופק, הוא עישן שלוש קופסאות ביום. הוא איש בן 48 שנפל מאיזה פיגום, נהיה משותק, ומאז הוא מעשן כל היום. בסדר? אה, מה זה? זה קרה לי השבוע במחלקה שלנו, בסדר? עזבו את העליות פה, יש פה גלקיו זה ישן. אבל למה הבאתי את היקג הזה? אני מרצה על נון סטמי, לא על סטמי. כי, מי, מי, נכון, יש צניחות איפה? אינפרולטר. עכשיו אמרו לי אבל החולה לא כאוב אז מה עושים? אקו... מי אמרת פה? <laughs> עושים אקו לב, בסדר? וגם אם לא עושים אקו לב החולה הגיע גדוש אז היה לו תפקוד ירוד אז מצנתרים אותו ומה לו בצנתור? לפטמן ו-LAD, פשוט היה לו CTO של הרייט, CTO של הסירק, בגלל זה היה לו עליות אסטי בקיר תחתון, כי היה לו CTO של הרייט, מאות נקודים, ידענו את זה, והוא פשוט חל על הלפטמן ועל ה-LAD, אז התחילו להגיד, אבל יש לו קראטינין 1-8, היום הוא בבית, בסדר? הסיבה, כי צינטרנו אותו מהר, אוקיי, זה לגבי זה. לגבי אספירין, אני לא אכנס אתכם לכל הטיפולים, אבל קצת על אספירין, תראו עשו כמה מחקרים על אספירין שנתנו אותם במינונים מאוד מאוד גבוהים וראו שלמעשה אין הרבה הבדל אם אתה נותן 75 דרך אגב בארצות הברית אני עבדתי בארצות הברית בארצות הברית מי שיהיה אין 75, 81 או 162 בסדר אבל זה אותו דבר המינונים האלה אין ביניהם הרבה משמעות וגם כשאתה עולה מעבר לזה אין, אין יתרון רק מה יש יותר? דימומים המחקר הראשון הרציני שהיה על אספירין התפרסם בא באיזה שנה? 84, בניוניל ג'ורנל אוף מדיסן, זה המחקר, בסדר? תראו כמה חולים, אם אתם מצליחים להכניס היום 500 חולים לניוניל ג'ורנל אוף מדיסן, אתם גאונים, בסדר? לא, לא אספירין ואספירין זה חולים שהיה להם אנסי אנג'אנה, תראו איזה יתרון היה לאספירין, היום מחקר כזה לא יעבוד, למה? כי פעם הטיפול באקיוט אמיי היה לתת אספירין ולא לזוז חודש, בסדר? היום מצנתרים, נותנים בטה בלוקר, זה אייסים, ליפיטורים, פעם לא היה, בסדר? ב-84 ולכן ראו שהאספירין ממש טוב ומאז המחקר הזה צריך לתת את האספירין. כשלוקחים את כל המאמרים ועושים אספירין לעומת פלצבו ומטה אנליזה אז רואים שאספירין כמובן עדיף, בסדר? עכשיו קצת לגבי פלאביקס ואספירין, תראו אם אתם נותנים פלאביקס ואספירין ואס... ולמשל פלצבו פלוס אספירין לעומת פלאביקס ואספירין אתם תדממו יותר עם פלאביקס כמובן, זה הגיוני אבל אם אתם מעלים את המינון של האספירינים ונותנים איזה פלצבו לעומת אספירין ופלאביקס לא משנה באיזה ספטאפ אם אתם נותנים דואל אתם מדממים יותר ואם אתם נותנים אספירין במנה גבוהה יותר אתם מדממים יותר בסדר? אין ארוחות חינם ולכן היום הגישה היא כמה שפחות דאפט לתת אם לא חייבים אם חייבים חייבים אבל אם לא חייבים לא חייבים והיום המחקרים הולכים יותר ויותר לראות מי האנשים שמדממים, וזה כנראה האנשים המבוגרים ששוקלים מעט, אי ספיקת כליות, נשים יותר, בסדר? ושם צריך נורא נורא להיזהר, תזכרו את זה, הנה על זה דיברנו. מילה אחת לגבי ברלינטה ושאר הטיאנו פירידינים. הטיאנו פירידינים לצורך העניין זה פלאביקס ואפיאנט, ברלינטה הוא לא טיאנו פירידין, הוא... יש לו שם אחר תמיד, אני שוכח את השם, אני חושב שיש לו כזה שם ארוך. אבל הטיאנו נקשרים לרצפטור של ה-ADP בקשר קובלנטי, זה קשר שהוא בלתי הפיך ולמעשה מונעים מהליגנד להיקשר לרצפטור של ה-ADP, בסדר? זה הברלינטה, סליחה, האפיאנט והפלאביקס. הברלינטה הוא אחר, הוא נקשר בצד, הוא לא מונע מה-ADP להיקשר לאזור ברצפטור, אבל הוא מונע את הסקנדרי מסנג'ר בתוך התא, בסדר? אתם לא צריכים לדעת את זה לבחינה, אבל בגדול תזכרו שהטיאנו פירידינים זה הפלאביקס והאפיאנט עובדים בצ והברלינטה הוא מעכב הפיך ולכן כנראה מספיק להפסיק את הברלינטה שלושה ימים ולא צריך להפסיק אותו חמישה או שבוע כדי שיהיה אפשר לנתח עליו. אה, עוד דבר אחד, גם הפלאביקס וגם האפיאנט הם פרו פרודרג, הם תרופות אה, שעוברות אה, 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 דייג'סטיון במעי ולמעשה עוברות אקטיבציה בכבד ואז יש את התוצר הפעיל. ברלינטה זו התרופה היחידה שהיא לא פרו פרודרג, היא דרג, ברגע שאתם נותנים אותה היא פעילה, היא לא צריכה לעבור שום אקטיבציה בכבד, בסדר? זה ברלינטה לעומת אפנט ופלאביקס אם, אם ישאלו אתכם yeah. עכשיו עוד דבר אחד דבר חשוב מאוד לפני הפרפור דבר חשוב מאוד לבחינה Out of Hospital cardiac arrest בסדר? חולים שיש להם Out of Hospital cardiac arrest עכשיו הגיעו לבית חולים עושים להם אק"ג אם זה סטמי לאן אנחנו לוקחים אותם? לצנתור שם אין, אין התלבטות כמעט נכון? אלא אם כן החולה נפל דימם במוח הוא בן 90 עשו עליו שלוש שעות החייאה אבל בגדול סטמי צנתרים עכשיו Out of Hospital ואין לו עליות טסטי ב-EKK. רגע, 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 רגע. בסדר? אז מצנתרים או לא מצנתרים? יש מחקר שיצא, איך הוא נקרא? קו-אקט. קו-אקט, בסדר? הקו-אפט עם P זה על המיטרל. הקו-אקט זה אלה שבאו עם Out of Hospital, בסדר? עם נון-סטמי, זאת אומרת לא היה שינוי EKK. וחלק מהם צנתרו אותם דחוף וחלק מהם חיכו וראו שמה ההבדלים שהיו, שוב. לא היה הבדל, תזכרו את זה, בסדר, אם ישאלו אתכם בבחינה במקרה, לא יודע, כתבתי שאלה אולי ישימו, עכשיו ככה, פרפור עליות והקיוט קורונרי סינדרום, בסדר? פרפור עליות והקיוט קורונרי סינדרום, ושוב אני מדבר פה אה, גם על נון סמי וגם על סטמי, אני רוצה שקצת תכירו את זה, תראו יש פה את הגיילנדס האירופאים ואת הגיילנדס האמריקאים, בסדר? שוב. מה אנחנו יותר הולכים? אירופאים, כשנוח לנו אנחנו הולכים עם האמריקאים, לא ממש משנה, אז תראו, גם בגיידליינס אירופאים וגם בגיידליינס אמריקאים, עשו איזה שיפטים. קודם כל תסתכלו על הדבר המעניין, מעבר לשנה, אם יש למישהו גם פרפור וגם אקיות קורונרי, מה הוא צריך לקבל? רק אורל אנטי קואגולנט, בסדר? זה שינוי בקונספט, דרך אגב זה מופיע בשני הגיידליינזים, בסדר? חלק אפילו לפני ה-12, חלק אפילו אחרי שישה חודשים, אם זה ממש סיכוי גבוה לידי בסדר? אבל מה שיותר מעניין זה לא מה יהיה עוד שנה, מה שמעניין זה מה קורה אחרי חודש. מתי אני מפסיק להם את הטריפל תרפי כמו שזה נקרא? <אח> כן, אבל בגדול, מתי? ברור שאני מחשב סיכון, אבל זה נורא קשה לחשב סיכון. <אח> אז תראו מה כתוב בגיילנד, תסתכלו חברים, תסתכלו. דאבל תרפי רג'ימן, אימדיאטלי אפטול אוספטל ג'יס שרד שוט בי קונסידר פור מוס פיישנט זה דיפול סטרטגי זאת אומרת שאם שחררתם חולה עכשיו מבית החולים, כמה זמן שוכב חולה עם פרפור וסטמי או נון סטמי? כמה? בוא נגיד שבוע, בסדר? שבוע, בסדר? תסתכלו, דאבל תרפי, אימדיאט לאפטיול פז, שוט בי קונסידר, זאת אומרת אתם צריכים לשקול לשחרר את כולם על דאבל תרפי, אוקיי? עכשיו okay, זה, זה הרבה... ספריקה. מה, מה? ב... כן, לגמרי. Okay. תסתכלו, okay. בסדר? פרי-PCI, פרי-PCI, בסדר? עכשיו כמובן שיש לכם את הלברג' להגיד זה סטמי, יש לו יותר סיכון לסטנטרומבוס, הוא בחור צעיר, אני אתן לו טריפל לחודש, בסדר? זה קיצוני, תראו, הכי קל לקבל מישהו בן 42, הוא לא הולך לדמם, בסדר? שהגיע עם סטמי, שהם הכי בסיכון לסטנטרומבוס ולאירועים איסכמיים, ולתת לו טריפל תרפי לחודש, הוא לא ידמם. מצד השני, יש לך את הגברת בת ה-90 ששוקלת 30 קילו, שבאה עם סטמי תחתון היא גם בסיכון לזה, אבל היא בטח בסיכון לדימום, בסדר? אז מה תעשה? אלה שני הקיצוניים. פה אתה לא תיתן, פה אתה כן תיתן, בסדר? אבל הרוב נמצאים באמצע, אוקיי? ולכן צריך לשקול, אבל תזכרו שהדיפולט סטראג'דינג זה לשחרר אותם, זאת אומרת פרי-PCI לקראת השחרור, שזה יהיה דואל ולא טריפל, בסדר? הרבה סיבות שהם הולכים לקהילה, קשה לרופא משפחה יש ממש, הרבה פעמים קשה להפסיק, זה גם אנחנו לא כותבים להם ברור כן להפסיק, לא להפסיק, בסדר? אבל זה בגדול לגב מה עוד רציתי להגיד לכם? אה הנה תראו השקף הבא זה שקף חשוב, אז רגע, אז עוד פעם פה נזכור את זה שגם אחרי שישה חודשים אם החולה הוא בסיכון גבוה לדימום אז אפשר כמובן לתת רק, רק... לא הסכמק טרומבודית, זה אפשר לקצר, בדיוק אפשר לקצר, אבל עוד פעם תראו זה נורא קשה, נורא נורא קשה לדעת מי זה החולה הזה, מי זה החולה הזה ומי זה החולה הזה זה נורא קשה, בסדר? בדרך כלל גיל ומשקל וצורת ההגעה שלו, זאת אומרת האם זה נון סטמי או סטמי, יקבעו לי הרבה, אבל בגדול תזכרו שהגיידנס די השתנו, אחרי שנה כולם זה אוהקים, ובחודש הראשון כמעט כולם מפסיקים להם את הטריפל תראפי אחרי חודש, בסדר? זה לגבי זה. ועכשיו קצת לגבי איסקמיה ו-ST depression, תראו זוכרים שדיברנו על זה שאין קשר בין חומרת הכאב לאיסקמיה? אבל יש קשר בין חומרת ה-ST depression להיסקמיה, דרך אגב גם ל-ST elevation, אבל פה אני מדבר על ה-ST depression, אלה חולים שעקבו אחרי 180 יום, זה התמותה של ה-survival שלהם, מי, שלא, מי שבא עם נונסטמי, כולם באו עם נוסטמי, מי שלא היה לו הרבה שינוי STT חיו יותר, מי שהיה לו 1 מילימטר, ירידה של 1 מילימטר ב-ST צניחות, חיו פחות, ואלה שהיה להם צניחות של 2 מילימטר ויותר, חיו הרבה פחות, בסדר? זאת אומרת שגם אה, עומק הצניחות, בסדר? עומק הצניחות, מעיד לי על חומרת האסכמיה, ודרך אגב, אתם יודעים את זה. איך אתם יודעים את זה? הרבה פעמים אני שומע מתמחים שאומרים, תקשיב, יש לו אק"ג מכוער. מה זה אק"ג מכוער? החליפו את הלידים? לא, לא זה. הכוונה שהצניחות הן כל כך לא יפות, שזה לא צניחות רגילות שרגילים לראות של חצי מילימטר מילימטר, אלה צניחות עמוקות, צניחות לא יפות ו ושמה הרגשת הבטן שלכם אמרה לכם תתקשרו למצנתר בלילה תעירו אותו כי משהו פה לא טוב בסדר אם אתם תעשו לו אקו לב אתם תראו שתפקוד הלב בחולים האלה הרבה יותר ירוד הם גם נראים פחות טוב מרגישים פחות טוב יותר כואב להם דגידים דגידם בסדר ומילה אחרונה קצת לגבי הגדיינס של הסטמי כי זה קצת חופף עם הנון סטמי אבל בגדול תראו הגדיינס של הסטמי יצאו ב2017 יותר עדכניים שוב, זה מה שהיה ב-12, זה מה שקרה ב-17, רדיאל אקסס, עפר מקלאס 2 אל לקלאס 1, אנחנו היום צריכים לצנתר את כולם בגישה רדיאלית, אלא אם כן אי אפשר, או שהעורק קטן, או שהם בשוק ודגדים דגדם, אבל כולם צריכים, אין יותר באת, באר מטל סטנט, נגמר, כולם זה דרג אלוטינג סטנט, בסדר? נגמרו המשחקים, אני לא נכנס כרגע לאספירציה וזה, כי זה לא קשור לזה, הוספיטל אה, דיסצ'ארג' מותר לי לשחרר חולים עם סטמי, אתם יודעים תוך כמה ימים? בין יומיים לשלושה ימים, בתנאי שזה אוטם שהוא יחסית קטן, שאין סיבוכים, אין אריתמיה, הם לא בספיקה, וסידרת להם מקום בשיקום או בקהילה שמישהו יראה אותם, זאת אומרת לא שגר וישכח, בסדר, אבל תזכרו שאפשר כעיקרון. על החמצן דיברנו, זהו, זה האימייל שלי, זה הטלפון שלי, אם אתם רוצים לשאול מה השאלות שיהיו בבחינה, אתם יכולים להתקשר, אני לא אענה לכם, אבל אני חושב שהסברתי לכם פחות או יותר מה הולך להיות. נון סטמי, אקיוט קורונרי, באופן כללי זה דבר שכולם צריכים להכיר, באמת, כולם צריכים להכיר, כולם צריכים לדעת